הולכים לקנות רכב יד שנייה? הנה כמה דברים שאסור לכם לעשות קנייה טובה. אני דני מרכב דוד, והנה הנקודה הראשונה שתשימו לב אליהם. 1. אלה ברגים של מכסה מנוע. אם תראו סימנים שהצבע מתקלף, כלומר נגע פה מפתח, תבינו שפרקו את המכסה מנוע והחליפו אותו כנראה. כנ"ל לגבי כנפיים וגם דלת המטען. דלת המטען, אתם רואים חדשים, רואים שלא נגע מפתח. דבר שני, לשים טוב לב עם עין בוחנת על המרווחים שיש בין החלקים, בין הדלתות. יש מקרים שתראה שהמרווח פה יותר קטן, זה יכול גם להעיד שאולי, לא בטוח, אבל זה יכול להעיד שיש אולי מכת שלדה, כי כדי שהכנף הזאת תתקרב לדלת, יש פה משהו לא תקין. שימו לב, לא כל יצרן דומה ליצרן אחר. לכן אם קניתם פוקוס, תשוו אותו מול פוקוס. כלומר, אם ראיתם שהמרווח פה הוא 2.5 מילימטר, תשוו עם אוטו אחר שמאותו דגם, ואז תראו שזה נכון. יש לכם עוד דרכים לזהות, אם רכב עבר תאונה נשמח לשמוע מכם.